גלי? סבתא? היי, מתוקה שלי. סבתא, יש לך כמה דקות? בשבילך יש לי את כל העולם. סבתא, אנחנו צריכים לעשות עבודות שורשים. וואו, במה מדובר? אנחנו צריכים להגיש עבודות שורשים על המשפחות של ההורים שלנו. ואני מתחילה בך ובסבא קובי. איזה יופי, כבוד גדול. אנחנו נשמח, סבא ואני, לשבת איתך ולספר לך על המשפחות שלנו, כל מה שתרצי לדעת, בוודאי. הכל, סבתא. עליכם, על הילדות שלכם, על ההורים שלכם, מאיפה הם באו. נשמח מאוד לספר לך. ויש לי עוד רעיון. אם כבר נשב איתך ונספר לך את כל מה שתרצי לדעת, תביאי איתך גם את האחים שלך, נשב כולנו ונעשה חגיגה משפחתית. סבתא, זה רעיון נהדר. אנחנו נשמח כולנו לבוא ולשמוע הכל. יופי, אז קבענו. יאללה, ביי. ביי ביי מותק. שלום! שלום! איזה כיף לראות אתכם! איזה יופי! איזה יופי! איזה כיף! איזה יופי שבאתם! כיף גדול! איזה כיף שאתם פה, תמיד שמחים לראות אתכם איתנו. נכון, הייתה לנו הזדמנות נהדרת שגלי פנתה אליי ורצתה לעשות עבודת שורשים. ואמרתי, הנה הזדמנות לכנס את כולם ולשמוע את כל הקורות אותנו. זה ממש מרגש אותנו שאתם פניתם, ואני רוצה לשאול, במה אתם רוצים שאנחנו נתחיל? אני מציעה שתתחילו לספר על ההורים שלכם, משם הכל התחיל. זה נכון, קובי, אתה רוצה להתחיל? אני אתחיל. ההורים שלי עלו מחלב שבסוריה בשנת 1935, הגיעו לראשון לציון, שם בנו את הבית שלהם, ושם נולדנו אחי ואני. וסבתא, מאיפה הגיעו ההורים שלך? ההורים שלי הגיעו כל אחד בנפרד, שניהם הגיעו מפולין. אבא שלי עלה לארץ כשהוא היה ילד בגיל 8, ואמא שלי הייתה בת 20, והם נפגשו כאן, התחתנו, אהרון נולד, ואחרי 8 שנים נולדתי אני. לרותי יום הולדת והשמחה גדולה, גברת בר עונדת ממשי השמלה, אז באו לשמח אותה בשמחתה, כולם להתבדח ילדי כל הכיתה, גם גילי לי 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 ותלי לי הנבה, ולי לי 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 ותלי לי היפה, גם מן הדינה רינה וכתינה הקטנה, ורדינה ועדינה ורינה הקטנה, ורינה הקטנה, ורינה הקטנה. ותגידו, כמה קרובים היו הבתים שלכם בילדות? מרחק 200 מטר. לא, קובי, מדובר על ההתחלה. בהתחלה הם לא היו קרובים, כי אני גדלתי בשכונת ברנשטיין, שזה היה די רחוק. אחר כך התקרבנו. בסדר, נתתי לך 6 שנים לגדול קצת, שנראה אם יש לי עסק. והתקרבתי. Put your head on my shoulder, hold me in your arms, baby, squeeze me oh so tight, show me that you love me too. אם כבר מדברים על ההורים שלכם, אולי תספרו לנו מה היה מיוחד בילדות שלכם. טוב, מה אני אתחיל? מה היה מיוחד? יש הרבה דברים לספר, אבל אני רק אגיד שאני גדלתי בבית דתי מסורתי, ולמדתי בבית ספר דתי. וסבתא, איך היה אצלך? מה שמיוחד היה אצלי, שאני גדלתי בבית מאוד מאוד פטריוטי. במיוחד אבא שלי היה פטריוט ישראלי, ואני זוכרת לו את זה לטובה, כי אני הושפעתי ממנו וגם אני הפכתי להיות כזו. אומרים ישנה ארץ שחורת שמש, איה אותה ארץ, איפה אותה שמש. רגע, סבא, ההורים שלך מסוריה וסבתא שלך מפולין, זה היה דבר רגיל באותה תקופה? לא, זה לא היה טבעי, אבל לנו היה מזל. למה את מתכוונת? תכף תראי. יש לכם דרך להראות? ודאי. שלום גברתי. כן חביבתי.
באת אליי, מה רצונך? אמרו לי שביקשת לראות אותי. אני באתי לבקש את הסכמתך להתחתן עם הבן שלך. להתחתן? את לא יודעת שהוא בן מלך? ומה את? אני בחורה טובה, גבירתי. נכון, בחורה טובה, אבל המנהגים שלנו הם אחרים, לא כמו שלכם. איך תתנהגי בבית המלוכה? אני מבינה, אבל אני מאוד אוהבת את הבן שלך ומוכנה ללמוד כל דבר שתגידי לי. הוא בן מלך, את צריכה לדעת עם מי את מתחתנת. אז מה אם הוא בן מלך? אבל הוא ילד כמו כולם, לא? הילד שלי קודם כל הוא ילד מפונק. גידלתי אותו ילד מפונק מאוד. אם למשל הוא נכנס להתרחץ, אז צריכה להיכנס איתו, לעזור לו להתרחץ. אחרי שהוא מתרחץ, יש לי משפחת, אני קושרת לו את הראש, להראות לך דוגמה? כן. עם מטפחת, לקשור לו את הראש, על האוזניים ככה, טוב, שלא יקבל דלקת באוזניים. ואחרי המקלחת, אחר כך הוא הולך למיטה, את מביאה לו כוס שוקו למיטה, ופרוסה עוגה יפה, וזהו. את מוכנה לזה גם כן. הולך למיטה עם שוקו ועוגה. זה משהו רגיל? לפני השינה הוא רגיל שאני אתן לו ציצי אחד. את מוכנה לתת לו ציצי אחד? אני ממש נבוכה, אני לא יודעת מה להגיד. תגידי רק 2, אני אתן לו. למה רק אחד? הוא מפונק, לא כמו כל ילד. אם היית מוכנה לעשות בידיים שלך. מה לעשות בידיים שלי? מה? את צריכה להכין לו את הלחם בעג'ין, שהוא אחד קטן, ואת הקובה, לעשות קובה קטן, קובה נבלסיה, וממולאים, גם כן קטנים, לא ככה גדולים, אבל בלי עזרה. זה מהיד שלך הוא רוצה לאכול. אני בחיים לא שמעתי את השמות המשונים האלה, אבל אני מוכנה ללמוד עם זה כל הפינוק שלו. בזמן האוכל תמיד את לוקחת, אני אתן מטפחת ואת קושרת לו ככה שלא יתלכלך. את שמה לו את המטפחת ככה שלא יתלכלך. אבל לתלות תמונה הוא בטח יודע. הוא לא יודע כלום. אני גידלתי אותו בצורה כזאת, מפונק, ממש מפונק. אם הוא צריך לתלות תמונה, הוא לא יודע לדפוק מסמר. את צריכה לדפוק את המסמר. ואם הברס נופל מים, דולף מים, תביא אינסטלטור, הוא לא יודע לעשות כלום. את צריכה לדאוג לכל דבר של הבית. את מוכנה עד כדי כך לעשות כל דבר? אני כבר לא כל כך בטוחה, אני קצת מבולבלת, אבל אני אוהבת אותו. מותר לי לשאול אותך שאלה, גבירתי? כן, חביבתי. אני לא מבינה דבר אחד. איך זה שהוא הולך כל הזמן כאילו זה פורים? כל הזמן בבגדי מלך. מה, לא חם לו? העיקר, כל הזמן הוא צריך ללכת עם בגדים בהירים, יפים, בגדי מלך. השכמיה, וכל הזמן. אם זה קיץ, אם זה חורף, אם זה לילה, אם זה בוקר. אפילו בפורים. ולישון, את יכולה להוריד לו הכל בפעם אחת. אלוהים, לאן הגעתי, גבירתי המלכה? אבל את בטח מבינה שאני אהיה מוכנה לעשות כל דבר כדי שתקבלי אותי. אם כך, אני מקבלת אותך, את מתוקה, את כמו ילדה שלי, את מקובלת במשפחה,
ותביא את ההורים לחתונה ולכל דבר שיהיו חלק מהמשפחה שלנו. אבל הכלה, הפולניה, הלבנה הגדולה, היא חלמה בכלל על חתונה אחרת. חתונה עם יידישקייט, חתונה עם קלזמרים, שיהיה שמח, שיהיה לנשמה, העיקר בשמחה. Orientalische, andere Rassene, mit der schönen Tänzerin, mit größten Sitzen, mit der runden Toches, soll sein Freiler, soll sein orientalische schöne Rassene. אבל בחיים יש בדרך כלל פשרה. אביסה לפינדוס ונביסה לפניינס. אביסה לפויליש ונביסה לאוריינטליש. העיקר שיהיה במזל. יואו, איזה מרגש. וסבא, איך זה אצלך? תראו, גם אותי העמידו למבחן כדי לראות איך אני מדבר יידיש. באמת? כן. בים בום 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 בום. אתה יודע לדבר גם יידיש? עבדה. לא עבודה, לדבר יידיש. יו. יו זה כן או יו זה לא? יו זה כן. מה אתה יודע לדבר ביידיש? Mädel Itzkele, sie hat schon ein Zitzkele. Sie geht schon mit Jacken, sie lässt sich schon tappen. schon kacken? Nicht kacken, tappen. הוא יודע לדבר יידיש. אדוני השר, תשמע, יש לי בעיה. אני פגשתי בחורה אשכנזייה פולניה. ההורים שלה... פרנקו תצורה. ההורים שלה דורשים, לא דורשים, מתעקשים שאני אלמד לדבר יידיש. אז אתה צריך ללמד אותי לדבר הכי מהר, כמה שיותר, יידיש. אתה מוכן, אדוני? בבקשה. אבל מהר. איך אומרים? בחורה?
המיידלה, המיידלה גבוהה, הלנגה, היא יפה, השיינה, עיניים, איגלח, בייגלח לעיניים, איגלח, נישט דייגלח, שיניים, ציינדלח, רגליים, פיסלח, רגליים גבוהות, לנגה פיסלח, שדיים, ציצקלח, ציצקלח, זה נשמע צליל הגלגל ורח. עכשיו אתה צריך ללמד אותי כמה משפטים של אהבה. מין דיבור של חיזור, אתה יודע. אני רוצה להגיד לה, אני אהיה עפר ואפר לרגלייך, אהובתי. das ist Pusche. כן. Sog dein Name und dein Tate, ich will sein deine Schmatte. אני שמעתי, זה חזק. עכשיו אתה צריך לומר לי איך אני אומר ביידיש, אני מת לחבק אותך. Oh, ich will dich glätten, ich will dich tappen, ich will dich happen, ich will dich quetschen, ich will dich schmieren, ich will dich zwicken, ich will dich kischen am Haie. כל הזה זה בשביל לחבק? כן. אז אולי תספרו לנו איך ומתי הכרתם? אם אנחנו צריכים להתחיל, אז זה יישמע ממש כמו אגדת ילדים. אגדת ילדים? כן, אני בטוחה שאתם לא תאמינו, אבל סבא ואני הלכנו לאותו גן ילדים. זה אומר שאתם מכירים מגיל 4? מגיל 4 נועם, כן, כן. וואי, זה ממש מטורף. זה באמת אמיתי? אל תספרו לנו אגדות ילדים, תספרו מה באמת. תראו, למען האמת באמת, אם לדבר ברצינות, אז ככה. אנחנו מכירים מגיל 4, זה נכון, אבל למען האמת, חברים, חברות ממש, זה מגיל 17, כשהיינו בתיכון. אז היינו גם יחד בצופים, הלכנו לחוג דרמטי ביחד, וגם ליווינו חברה שגרה רחוק כדי שתהיה לנו הזדמנות לתת ידיים. בשבילי, הצופים בכלל הייתה תקופה מאוד מכוננת. אני מאוד אהבתי את הפעולות בצופים, מאוד אהבתי לשיר בפעולות האלה. גם אני מאוד מאוד אהבתי את הפעולות, את השירים, והייתי גם נוהג לנגן באקורדיון בפעולות שלנו. בצופים ניגנתם באקורדיון? כן, כן, כן. הצופים השתנו. הצופים והצופות, שרליקה שרלי, הם יצאו בהרק אהבות, שרליקה שרלי. ויכול להיות שבתקופה הזו נולדה חבורת הזמר? כן, בהחלט יכול להיות, ואספר לכם מה היה. יום אחד, לפני הרבה שנים, סבא ואני טיילנו ברחוב ז'בוטינסקי בראשון, ופתאום אני שומעת קולות של שירה. לא הבנתי מאיפה זה מגיע, נכנסנו שם לבניין ששם שמענו, ואני רואה חבורת אנשים עומדת על במה, ועומד לפניהם מנצח, והם שרים. ואני נדלקתי על זה, ניגשתי לבחור ואמרתי, גם אני רוצה, אפשר להצטרף? הוא אמר, בוודאי. ואחרי פעם או פעמיים שהיינו שם בחבורה, אני הגעתי למדריך ואמרתי לו, תשמע, אם כבר שרים, אז אולי אתה תבוא אלינו הביתה, אנחנו נביא חברים שלנו ונשאיר אצלנו בבית. מתי זה היה? לפני 46 שנים. ומאז עד עכשיו אתם שרים? ממש. מאז אנחנו שרים בכל שבוע אצלנו בבית, מגיעים החברים, אחרי שמסיימים לשיר, עולים למעלה, פותחים שולחן, ממש ממש שמחים וממש כיף לנו. מקצועית לגמרי, יש לנו מדריך שמגיע ב4 קולות. 4 קולות? כן, כן, כן. בנוסף לזה, אנחנו גם העלינו מספר מופעים גדולים, וכל החבורה הזו עלתה יחד איתנו על במות, עשינו את בן המלך והליצן, עשינו את 1946, שזה היה מופע יפה, וגם מופע ליובל החברות שלנו. זוג צ'רנוב, מה זה הבולים האלה? קיבלתם בולים חדשים. זה בולים של השקל? זה מפעם. מפעם? כן, חדשים מפעם, כן. עכשיו אתה יודע, אני עושה בולים, וזה כן... הנה פרומקס. פרומקס. מה, אתה באת מקופת חולים? מה אתה משיגי? תשמע, יותר בריא, יותר בזול לנסוע לחוץ לארץ. יותר בריא, יש שיינה מיידלח עם פריז. איפה חצקן? לא יודע, אף פעם הוא לא מאחר. אולי קרה משהו? מוזר מאוד, מוזר מאוד. חזקן! מה קרה? איפה אתה? מה קרה, חזקן? אתה נראה לבן כמו סיד. קרה משהו? מה קרה, לא משהו קשה. אישה שלי שלחה אותי לבדוק מה הרעש. מה זה כל הבלגן הזה? נו, ובדקת? מה הולך שם?
אתם לא תאמינו. לא. אבל הם זוממים עוד פעם טררעם. זוממים? מי עוד זוממים? פעם בלגן. מי זוממים? מי? בדלק. לגנדים. זוממים עוד פעם חפלה אסלאם בבית. הפקה. מה זה, מסיבת ריקודים? זה ריקודים, אצלם ריקודים. גינדי זה רק פרסן, אוכל בלבד. רק אוכלים. וגם עושים שטויות כאלה. רק אוכלים. גם שרים. גם עושים שטויות כאלה, קופצים, משתוללים. הם חושבים שהם עוד ילדים. אבל קרה משהו, מישהו מתחתן, מישהו נולד. שום דבר, לא זה ולא זה, אני אגיד לכם. אפילו יום נישואין אין להם. אז מה זה כל הטררם הזה? יש להם סיבה? אני שמעתי, אבל זה רק שמועה. אוקיי, מה שמעת? אני חושב, הם חוגגים איזה 50, 60, 80, אולי 100 שנים שהם חברים. מסיבה של השנים שהם חברים? מה הם נפלו על הראש? מה קורה איתם שם? מה יש להם, תגיד לי? לא יודע, בדלק, אני לא בטוח, אבל ככה שמעתי. אתה יודע מה? אתה יודע מה? יכול להיות. אצל החבר'ה האלה אי אפשר לדעת. אני יודע שהם פעם אחת מצאו באיזה אלבום, מצאו תמונה, אפשר מלפני 70-80 שנה. והם החליטו מההפקה את התמונה הקטנה הזאת לעשות הגנצן הפקה. מסיבה, אז אצלם אי אפשר לדעת, אני לא יודע. וככה הם עושים תמיד. ערב טוב לראות גם לאדוני, וברוכים תהיו כאן כל המוזמנים. קרבו לך נשמע ונחזר, עוד רגע קט יתחיל המחזר. אני את כל חלקי העלילה תופר, הבנתם בוודאי, אני המספר. והוא את כל חלקי העלילה תופר, אני המספר. אני שמעתי שבמסיבות שלהם הם מכריחים את כל האורחים ללבוש בגדים כמו רוזנים ומלאכים. יכול להיות, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. לא מאמין. אקסטרווגנטי. לא מגיעים את זה. זה כן יכול להיות. מאיפה אני יודע? איפה? אני הייתי שמה, וזה בדיוק ככה. אני רוצה להגיד לכם, אני לא הייתי שם, אבל אני חושב שזה גועל נפש. זה גועל נפש, באמת. הכל נוברישיות, פלצצנות הכל. מה הם חושבים את עצמם? הלב שלי כבר לא עומד בזה. שב. בוא נשמע, בוא נראה. בוא נראה, טוב, בוא נשמע. 1, 2, 3. עכשיו אתם מים. זה הכי קשה לי. אתם מים. ידיים.
תראו, אני רוצה להגיד לכם האמיתית. קודם כל את המופעים האלה, סבתא כתבה את המופעים עצמם, היא כתבה את המחזה והופענו איתם. ובכלל, חבורת הזמר, סבתא מנהלת אותה, ולולא הנחישות שלה לא הייתה מתקיימת כל כך הרבה שנים. זו האמת. חברים, אבל לא הכל אידיאלי. מה זאת אומרת? לפעמים חברים גם לא כל כך מפרגנים, ואפילו מרכלים. החברים שלכם? החברים שלנו. את תכף תראי. אני אומרת לכם בנות, אני ראיתי אותו, את הנסיך המפונק הזה, הוא לא משלנו. אז מה אם הוא בן מלך וגר בארמון? הוא ינצל אותה, היא תהיה שפחה שלו. צודקת. הם לא מתאימים וזהו. ראיתם אותו? גמד לעומתה. זה פשוט לא ילך. בדיחה. והכי גרוע שהוא לא משלנו. הוא לא יודע את השפה שלנו, כן יש להם יידיש. נו. הוא לא משלנו, ארז נישטונוצרה. ארז החלבר, הרבר. אפרים. אוי. אז מה אם יש לו כתר על הראש? אני בטוחה שזו רק תחפושת. הצגה. פה יש תיק אחד גדול. הכסף שלו בכלל לא שלו. של הערוץ שלו. מה שווה הכסף? מה שווה הכסף? הרבה. אבל זה לא מתחבר. זה לא מסתדר, זה לא יחזיק אפילו מים. זה nicht atmen אפילו וסר. הקטסטרופה. הריכטיקה קטסטרופה. איך זה באמת שאתה מופיע לבד בלי חברים? ועוד אני אשאל, איך זה שאתה כעורך דין מופיע ככה בקלילות על הבמה? טוב, זה שאני מופיע לבד זה כי זה ההובי שלי וזה התחביב שלי ויש לי עניין בזה. אני מופיע על הבמה ועשיתי כבר 6 מופעים עם נגנים, חומרים שאני כתבתי בעצמי. ולגבי השאלה שלך ניצן, תקשיב, עורך דין זה במקצוע. אבל הנושא של היצירתיות והעניין הנוסף וגם הכתיבה וגם ההופעה זה נותן לי המון עניין. קהל נכבד, הסכיתו ושמעונה, סיפור מופלא ממש לא יאומן, על איש נחמד מצחיק מאין כמוהו, בדרן רקדן, בקיצור רב אומן. בברית מילה פסק מוהל ידוע, זה הקטן ארטיסט ללא ספק. כבר בגן התחפש, להציג לא היסס, ומאושר כשהקהל צוחק. הוא חלם אז את שמו, נוצץ בכותרת, גדול בהרבה משאר השמות בראשי מודעות. הוא ראה את עצמו, רב אומן לתפארת, שחותם להרבה ילדות מריות בעיניים דומות. הוא ראה את עצמו מתקדם ללא הרף, האיש כבר כוכב אליל המוני ממש אגדה. הוא ראה את עצמו מתכנן מהערב תבלה איתו במיטתו לאחר המופע. גלי, אני מזכיר לך, את הופעת איתי על במה גם. נכון, ברור שאני זוכרת. זו הייתה חוויה מדהימה. חוויה נהדרת הייתה לנו. נכון. קח אותי סבא, קח אותי סבא, קח אותי לגן הציבורי. קח אותי סבא, קח אותי סבא, קח אותי לגן הציבורי. להתנדנד בנדנדות, לטפס על סולמות, להתגלה קצת במגלשות. קח אותי סבא, קח אותי סבא, קח אותי לגן הציבורי. קח אותי סבא, קח אותי סבא, קח אותי לגן הציבורי. סבא סיפר על מופעים שלו, אבל גם את עשית לא מעט. נכון, גם אני עשיתי לא מעט, אבל בתחום הטלוויזיה. תני לי, אני אספר. בבקשה. אני אספר. אז שתדעו שסבתא שלכם הופיעה בטלוויזיה ועשתה 1000 תוכניות טלוויזיה, כשהיא לא רק מגישה את התוכנית, היא עושה את התחקיר, היא מחליטה מי המראיינים,
והיא עושה הכל בכל מכל, מה שנקרא one woman production. שלום לכם, שמי רותי גינדי, ואני שמחה לפתוח היום סדרת תוכניות חדשה בשם אורחים בסלון. ועד מחר, שלום ולהתראות. וואו, סבתא, זה ממש מדהים. לא ידעתי שזה על בסיס יומי. לא היה לך קשה? זה היה על בסיס יומי באמת, והיה לי קשה, אבל גם מאוד מאוד נהניתי. קראתי לזה מיני אוניברסיטה. מה למשל למדת מהתקופה שלך שם? על כל תחומי החיים. כי ראיינתי אנשים מכל התחומים בהתמחות שלהם, ולמדתי מזה המון. מדהים. רגע, סבתא, איך בכלל הגעת לזה? פתאום להיות כוכבת טלוויזיה. שאלה טובה. האמת היא שיש לי חברות שבטוחות שכל זה בפרוטקציה. הן חושבות שסבא קנה לי תחנת הטלוויזיה. היא תשקיף על ראשון לציון, לבנות ביתו של אברהם, לא שדעה נדיב הטוב, רגים דירות ויעקב, כי אנחנו החברות, טיפ-טיפ המתאפות, מקת תמיד איתי, תסיר את הפרצוף האמיתי. בטלוויזיה היא כוכבת על, אך כישרון אין לה בכלל, זה רק בגלל שבעלה קנה את כל התחנה, כי אנחנו החברות, טיפ-טיפ המתאפות, מייקאפ תמיד איתי, תסיר את הפרצוף האמיתי, כי אנחנו החברות, כי אנחנו החברות. גם ביום וגם בלילה. אוקיי, אלה היו באמת קבוצת חברות מרכלות. אבל יש לי קבוצה אחרת, שאני הולכת איתה מכיתה א', הן נקראות החביבות. למה חביבות? כי כולנו התחלנו בבית ספר חביב. אנחנו נפגשות עד היום כבר 70 שנה, יותר מ-70 שנה. חוגגות יחד ימי הולדת וחגים, ונהנות תמיד להיות ביחד. תענוג. לך יש חברות מכיתה א', לי אין חברות מכיתה ח'. גם אני הייתי רוצה חברות כאלה. תגידי, אני לא זוכרת ששאלתי. את הבית הזה, אתם בניתם מעצמכם? כן, אנחנו בנינו בעצמנו. זה לא כל כך היה פשוט, היה די מורכב. أهلين يا مصطفى أهلين يا مصطفى كيف الحال؟ والله بسيدر ما عينين سيدر بنيانين بسبيلها يهودين بنين بنيانين بسبيلها يهودين يعني ما بنين بو قبات حليم أو بنيان بشبيل بوليس ما זה בו? איזה בוליס, איזה בניין קופת חולים. אתה לא רואה איזה סתם בית פשוט? של אחד קוראים אותו קובי. شو اسمه؟ קובי. كوبي يعني زي كوبي إيش גדול, يعني إيش חשוב בשביל היהודים? שו איש חשוב, בכלל לא איש חשוב, הוא גם כן לא גדול, הוא כזה קטנצ'יק. אממה יש לו אוטומוביל כזה גדול. אהה. תגיד לי, וביני ובינק, איזה מין בן אדם זה קובי? يعني יש לו לב טוב ככה? والله מה אני אגיד לך, בתור בן אדם הוא יעני ככה. פחות או יותר פחות מן יותר. יעני אצלו יום עסל في شفوع שלם בصل. يعني يضرب الضرب هيك، איזה מין בן אדם זה ככה? איזה מין, يعني תגיד לי, הוא אשכנזי, פוס? איזה אשכנזי? בכלל לא. אם אתה תראה בנים שלו מהם לפנים,
תחשוב אותו, אולי הוא איזה בולני או רומני, משהו כזה. אבל מן מתי אתה מכיר טפע שלו? טפע שלו ערבי בדיוק כמו את שלנו. 100%. מה אתה אומר? הוא אישה שלו גם כן ערבי? חרם, אישה שלו, אישה תפס. היא, כמו שאתה אמרת, פוספוס. כל הגוף שלה לבן מן למעלה למטה. אממה ראש שלה ג'ינג'י אדום כמו אש. כמו אש ככה ראש שלה? כמו אש. ותגיד לי, מה בראש שלה? גם כן ג'ינג'י? יעני יש לה מים בראש שלה או שכל? ראש שלה לא כמו אצלנו נשים באינתיפאדה, ראש שלה כמו קומפיוטר. כמו מה? קומפיוטר. ובעל שלה, ראש שלו גם כן יש לו קומפוט כזה בראש שלו? קומפיוטר. מה אתה אמרת? בעל שלה גם כן ככה? לא, מסכן קובי זה אהבל. לא מבין מן חיים שלו שום דבר. וואלה אישי. בחיי לא יודע איך עשה כסף שלו. אהבל. שום דבר לא מבין, לא בלוק, לא אבן, לא טיח, לא שליחתה, אבל אוהב יעשה את עצמו מבין גדול. יעני מה אומרים אצלנו, יש לו לשון גדול ויד קצר. אצלנו אומרים יותר טוב, מה בערף רסו מן טיסו, שום דבר לא מבין, שום דבר. יעני מה זאת אומרת? יעני בבוקר, כל בוקר זה קובי משהו טוב, כל בוקר יבוא, יצא הוא כזה קטנצ'יק, יצא מן אוטו שלו כזה גדול, ישים ידיים שלו עמוק בכיסים, יחזיקו כסף שלו טוב שלא יברח. מה זאת אומרת? יעני לא יוציא כס, לא יוציא ידיים, ייתן לך משהו בקשיש ככה, משהו פעמיים, מן לב טוב שלו? קובי ייתן לי מן לב טוב שלו. כן, וואלה, מן אז אני בבניין איזה שנה וחצי, שנתיים פה, אולי ראיתי אצבעות ידיים שלו פעם אחת ופעמיים. זה בן אדם זה? איך נפלת ככה? באמת, יעני למה לא יוציא ידיים שלו מן גיסים? הוא בוחד שמש, תראה כסף שלו. זה באמת בן אדם משונה מאוד, בן אדם הזה. ומתי אתה רואה אותו בבוקר? איך הוא יוצא מן אוטו שלו? נעליים שלו מפריק, והוא לבוש חליפה 3 חלקים, ויש לו חולצות כאלה לבנות, בכיס שלו איזה 5, 6, 7, 8 עטים, כל עת צבע אחר. ובוחד, יבוא אבק על נעליים שלו. יעני הוא נכנס לתוך בניין עם הנעליים שלו? איזה נכנס, אולי שנה לא נכנס בו, עומד שם בכביש וצועק לנו. מה צועק? מה יש לו יצעק לכם? מה עשיתם אתם? צועק, הבנייה הזאת עלתה לי הרבה מאוד כסף, עוד מעט אני פושט רגל. תתחילו לעבוד בלי חומרים, למה חומרים זה הרבה כסף, רק עבודה תתנו. בלי חומרים לעבוד? וזה ככה, מה זה? ומה אתם אומרים לו מתי יצעק ככה? אנחנו יודעים, הוא לא מבין שום דבר, ואנחנו אומרים לו כן אדון קובי, ובין מתי הוא שומע כן אדון קובי, לב שלו נהיה גדול ומבסוט והולך. סבא סבתא, אם זה בסדר, נוכל גם לשאול על ליאור? בוודאי, קובי, אתה רוצה להתחיל לספר? בהחלט. אתם יודעים, אנחנו אימצנו את ליאור כשהייתה בת שבועיים בברזיל, והיא גדלה איתנו וחייתה איתנו, והייתה ילדה מקסימה, שמחה ועליזה, והיה לה תחביב של ריקוד. היו לנו חיים נפלאים עם ליאור. מה אני מבקש לי? לא הרבה, עד זה כל מה שיש לי. בסביבה בין הצער לאושר מחפש לי טיפת אהבה. טוב לשיר כאן בשניים, בשלושה ואף כפל כפליים. לנו יחד זה כיף שבעתיים, כי ליבנו מלא אהבה. בגיל 14 וחצי היא החליטה להיפרד מאיתנו, וזה היה לנו קשה, היה לנו נורא, היה לנו אסון של ממש. זה באמת, זה היה נורא בשבילנו. אני קראתי לזה אסון חיינו, כי זה באמת היה שבר גדול, ולא ראינו את זה מגיע בכלל. זה קרה לנו בבת אחת, האסון הזה, ולא הבנו למה ואיך. ויחד עם זאת, קרה לנו אסון, אבל החלטנו החלטה
מודעת, מה שנקרא, שאנחנו מוכרחים להמשיך לחיות ולמצות את החיים וליהנות משמחת החיים. יש לנו משפחה מדהימה, המסורת, הדרך ארץ, הילדים, הנכדים, כולם, אין דבר כזה. אין פה המשפחה, אנחנו אוהבים אחד את השני, שמחים ומאושרים. אתם יודעים מה ההזדמנות? אולי תספרו על אמא שלנו כילדה. אמא שלכם כילדה, באמת הזדמנות. אמא שלכם כילדה הייתה מדהימה, הייתה ילדת פייס. היא הייתה הפנינה של חיינו. אני קראתי לה ילדת נחת. בכל מה שהיא עשתה, היא הצטיינה. בלימודים, בעיסוקים אחרי הלימודים, במכון ויצמן. בנוער לנוער. היא גם נסעה להבימה כדי לשחק, אתם לא הראשונות שהמצאתם את הנושא של משחק. בכל דבר היא הייתה נפלאה ועדיין. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. אם כבר מדברים על פייס, אז זכינו עוד פעם בפייס כשאריה הצטרף אלינו. ממש ככה. קיבלנו את אריה כחתן מושלם. בחור נאה, בחור אינטליגנטי, בחור חם ואוהב ומשפחתי, וגם זכינו בהורים שלו כמשפחה. זוהי השעה, אינך צריך עוד להמתין, הרי אני כל כך קרובה, לא איני טועה. זוהי השעה, אתה יכול איתי לשבת וללחוש את המילה המובילה לאהבה. ואז הגענו אנחנו. נכון, הגעתם ועשיתם אותנו מאוד מאוד מאושרים. ארבעתכם, כל אחד מכם, דובדבן שבקצפת. כולכם מתוקים וחכמים ויפים, ואוהבי תרבות, ומה לא, נפלאים. זה שאתם מצוינים ומצטיינים כל אחד בתחום שלו, זה באמת משמעותי וחשוב. אבל מה שבעיניי, וגם בעינינו, לא פחות ואולי גם יותר חשוב, זאת הערכיות שבכם. באמת, אלה הדברים הכי חשובים לחיים. זכינו. רגע, אתם בני 80. גילינו שהכרתם בגיל 4. זה אומר שאתם נשואים כבר המון שנים. יש לכם איזה טיפים? מה טיפים? את מתכוונת סוד לחיים הטובים? כן. טוב, אני יכול לומר לכם שאני יכול לסכם את הכל
בשלוש מילים. רק 3 מילים? 3 מילים. ככה, זאת אהבה, זאת משפחה וחברות. אלה הם הערכים והדברים שהם סודות החיים הטובים שלנו. מה את אומרת? מסכימה לגמרי. אתם חושבים אולי שהחבורה שלכם תסכים עכשיו לעלות לשיר? בוודאי, אנחנו נזמין אותם, ואפילו סבא ואני נצטרף אליהם. איזה כיף. הנה כך, גבירותיי, רבותיי, זה היה הסיפור, ודי. ועכשיו, תורן של מסקנות, של הברכות, המתנות. אז מסקנה מספר 1, החיים טובים בשניים, וטוב לו לאדם יהיה תמיד ביחד, לא לבד. ואם יש אהבה, אז יש גם אושר ושלווה ושקט ותקווה. וזו מסקנה מספר 2. אז בואו ונרים הכוס לחיים. לחיי הזוג הזה, לחיי החוג הזה, לחיי כל מי שכאן. כי אתם זוכרים, הזוג הזה זה אנחנו ואתם והם. אז נברך ליובל שמתחיל ולזה שיסתיים. נשתה לחיים. נשתה לחיים, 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 לידם. לכבוד החבר נרים היד, כולנו כאחד. של יין נשתה לחיים, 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 לידם. לכבוד החבר נרים היד, כולנו כאחד. של יין אם אתה אוהב לסבוע, לעלות לסבוע, אוהב ליוקר. הכי תחלקים לנו, מתעצים כאן כולנו, יחד אותנו. נשתה לחיים, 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 לחיים. לכבוד החבר נרים היד, כולנו כאחד. אז של יין הידד